שאלה שנתנו לנו פה אחד התחקירנים שכנראה הוא נורא מאוד. אבל לא עליי. בעקבות הסרט, התחברת לצד היהודי שבך? התחברתי לצד היהודי שלי. התחברתי יותר. כן, תשמע, אני מרגישה יהודיה כל הזמן. נו, אז זה יותר. חסר לך שלא. נו, תגיד לי את האמת. לא, לא, אבל דודו, יהודיה, אני מרגישה את זה ברור, לטוב ולרע. שאלה אם יותר. אבל אני יכולה להגיד לכם משהו אמיתי, שאני התחלתי להתפלל. וואו! רגע, רגע, עם חגיגות התפילה. זה לא שאני כל יום פותחת ספר, אבל אני... מודה אני כל בוקר. ללא ספק, אני כל יום מאוד מאוד משתדלת להגיד תודה, להגיד מה אני רוצה. וזה משהו חדש בחיים שלי, להיות בקשר מהפנים החוצה. זה קורה לרוב הבחורות שפוגשות את עוז זהבי. ועמוס תמם. עמוס חמוד מאוד, חמוד מאוד. אז יש לנו בעצם כותרת... אתה חמוד, הוא הורס. בוא, נועה, אל תרסי 3 שנים בבית ספר. נועה, אז יש לנו פה כותרת, נועה חזרה בתשובה? לא, הכותרת זה נועה מתפללת. כמעט התחתנה איתי. יש לנו כותרת, נועה עברת הקיר. אופה, יפה. נועה עברה את הקיר. חזק.